איפה היום מלמדים אצל חיים, תגיד לי? באיזה מקום מלמדים? מה זה אימא? יש היום, תגיד לי איפה מלמדים אימא, אני אשלח את הילדים שלי שילמדו מה זה אימא. ברוך השם יודעים, אבל נשלח אותם ילמדו מה זה אימא. היה אחד בצפת, היה גדול בתורה, גדול בתורה. אימא שלו חלתה, אתם לא תאמינו. אימא שלו חלתה, אמר, טוב מותי מחיי לחיות בלי אימי. אנשים אמרו לו, אה, למה אתה מדבר ככה? אימא שלך, מה אתה רוצה? הגיע כבר לגיל שתבח שמו לעד, מה, כמה אתה עוד רוצה אשתי? אומר, לא, אני לא יכול לחיות בלי אימא שלי, אומר, מה זה? אני כל דבר זה אימא שלי. אמרו לו, אבל אתה לא ילד. אמר, מה זה לא ילד? אני תמיד אשאר ילד של אימא שלי. בא הרופא, יצא עליו, אמר לו, צדיק, אצטר להגיד לך, אבל אימא לרס דווי, ואתה יודע, תביא את האחים בואו להיפרד. אמר לו, תיזהר, שלא תגידי את זה, אנחנו לא נפרד מאימא שלי. לא נפרד. אמר לו, אני אצטר להגיד לך, אבל זה שניות האחרונות. אמר, זה שום שניות האחרונות. נכנס לחדר שלה ואמר לה, אימא, היא הייתה בלי הכרה. אמר לה, אימא, אני מבקש ממך שתדעי דבר אחד, אני רוצה שתדעי, אם את הולכת, אני הולך אחרייך. שעות, ימים, שבועות, החזיקה מעמד. יום אחד הוא נרדם, מתעורר. הוא מתעורר, הוא רואה את אימא שלו, שלא התעוררה. אמר לה, קדוש ברוך הוא, אבא, נפשי בנפשה של האימא הזו. אני ביקשתי ממך. אני התפללתי אליך, אם היא תלך, תיקח אותי. מספר הבן שלו, של רבי יעקב, איזה מצוות, אומר, אמא שלו נפטרה בג' בטבת. הוא מתכונן לשנה ההשכרה שלה בבית בטבת, בלילה זה הופך להיות ג'. הוא אומר, בשנת ההשכרה שלה, ביום של ההשכרה שלה, בשעה שהיא נפטרה, נפטרה בן שלה. ולא תאמינו, זה לא ילד. אמא שלו הייתה בת 101, הוא היה בן 82. סבת אימא, סבא לאימא. איפה יש אהבה כזו? איפה יש אהבה כזו? זה רק יהדות. זה רק יראת שמיים. זה רק מי שיודע אימא, זה רק אחת. נפשי בנפשה הבורא עולם, אתה יודע את זה. שנה נתן לו לשבת עלי השבעה, לשבת 30, שנה שלמה. בשנה נפטר הבן. איפה יש דברים כאלה? איפה יש דברים כאלה, חיים? אני רואה ילדים היום בלי אמא. איך אני מרחם עליהם, חיים? הם לא יודעים מה תקפר עליך, אל תבכה. אני אוהב אותך, חיים, כן. אני רואה אנשים היום בלי אמא. כואב, כואב הלב, אין להם אמא. ילדים יתומים מאמא. כאב לב, ויש כאלה שיש להם אימא, לא מעריכים אותה. לפעמים אני רואה אנשים, באים אליי הביתה, משפחת בן לולו, איבדו את אימא שלהם לפני שנתיים. ילדים, 5 ילדים. זקנה הלכה מהמחלה הארורה. לראות אותם נכנסים אליי הביתה, קבועים, בלי חיוך, בלי שמחת חיים. אני מסתכל, אני אומר, יאללה, רבונו של עולם, תן להם עכשיו את אימא שנייה אחת פה. עוטפים אותה בחום, לא עוזבים אותה, לא. נדבקים בה כמו דבק. ואני רואה אנשים משתיים, אמא אומר לאמא שלו, סתמי, סתמי, מי את שתגידי לי מה לעשות? מי את? מי סופר אותך? מי את בכלל? מה אני? מי את? מה את יודעת? מי את? לא, מה אני? לא, מה אני? אתה אומר, זה ככה אתה מדבר לאמא שלך, אתה לא מתבייש. אתה יודע מה אתה יבקש את אמא שלו בחזרה שהיא לא תהיה כאן. צבע העולם כזה. לא, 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 לא לשתות מסכימה. לא לשתות, לא לשתות, לא לשתות, תן לשתות את הבחורת שלך. תן החיבוק, תן החיבוק לבחור הזה, תן מסכימה בוחר. תרגיע אותה. תן לו חיבוק, תן לו איזה חיבוק, תרגיע אותה. איפה פותחים את הלב? טוב, אנשים פה כולם בוכים פה, איפה פותחים את הלב? איפה? באיזה אוניברסיטה? באיזה מקום? באיזה, תגיד לי. יש כמו שיעור תורה בעולם, יש כמו שיעור תורה בעולם. והבן אשר יאהב את אמו, הנשמתה יעלה במה? שיזכה את ישראל להתקרב לאביהם שבשמיים. זה מה שעשית פה חיים. אתה אוהב את אמא שלך, אתה יודע איך אתה אוהב את אמא שלך? בזה שעשית פה שיעור תורה שכולם יצפו,
כשכולם יראו, יתחזקו שיש אמא. ומי שעושה את זה למען אמא שלו, אומרת התורה, זה בן שאוהב את אמא. אפילו פספס אהבה איתה 120 שנה. אפילו 120 שנה לא אהבה, לא אהב אותה. לא, צייר אותה 120 שנה, ואחרי 120 שנה, משמח אותה בשיעור אחד תורה שעושה למענה. ומחזק בן שיתקרב לאמו. שעודה בחייה, אומרת התורה, מה שלא עשתה בחיים שלך, זה כית אחרים שיעשו עכשיו בחיים, זה יש לך אהבה גדולה לאמא שלך, אפילו 120 שנה לא צייר אותה ולא אהבת אותה. כך הוא אומר, כך הוא אומר, ספר חיי אדם. שיעור תורה אחד. שיעור תורה אחד, לדבר מה זה אמא. אנשים פה, תאריכו את מה שיש לכם. בר יעקב, תאריכו שיש לכם אמא. ואם אמא שלכם כבר לא בין החיים, לכו תעשו בשביל הזיכוי הרבים, תעשו שיעורי תורה, קחו ספרים, קחו משהו, לכו תקרבו אנשים להבין מה זה אמא, ברוך השם, ברוך השם. הוצאנו ספר על האמא והבן. איזה ספר, אנשים, כל מי שקרא אותו בכה, איזה דמעות. אמר לי, תביא לי עוד 5 ספרים, תביא לי עוד 10 ספרים, אני רוצה לחלק את זה לכמה ילדים שילמדו מה זה אמא. לא הייתה לכם השקעה יותר טובה בעולם מהספר הזה. מי שכאן קרא את הספר, מי קרא פה את הספר? מתן, אתה? עזרא, אתה? איך הספר, עזרא? יש דברים כאלה, עזרא? אני אומר לך, מי שיקח את הספר הזה, לילדים שלו, לנכדים שלו, להורים שלו, לכל הורה יש פה הורה, לכל אדם יש פה עוד אדם שאבא ואמא מעליו. קחו את הספר הזה, תזכו את הרבים איתם. תעשו נחת להורים שלכם, להורים של אחרים, לאנשים שאין להם נחת מהילדים.